לכל זמון ואיס לכל חיפת תחס השומוי איס לחשוית ואיס לדבר. שיעור מיוחד לכבוד היורצייט של הצדקת את כתייבה בס רבי יוסף דוד יהודה שחור, שיעור מספר 200. בעזרת המקי אמונוסוי לשני אופו, שיעור 200 ריש בוי שכין בכבוד אכסניה, שיעור 200 מוקדש לטובת נפש רוח ונשומה שלו אישו את כתייבה בס הרב יוסף דוד יהודו דמסקריה טובה שחור עלתה למרום כפזיין ניסן תופשין למד א' לפני 50 שנה. על מצבתה בהר הזיתים כתוב את כתייבה בס רב דוד, אך אביה זיכרונו לברכה שנתמן לידה 25 שנה לפניה, לפני 75 שנה בתוף שין ווב, שם כתוב הרב יוסף דוד יהודו. שאלתי לפני השיעור את הרב הגוין רבי יומן רימר שליטר, רוי שישיב עסקי אסמלך בבני ברק, המנהל רוחני בישיב עסקיבין בירושלים, חתנות העיר של הרב אלי יושיב, זכר צדיק לברוכה, הוא שיפץ אז את המצבה, והוא נתן רשות אז לפרסם את זה, התגלגל על ידו, שהיא הייתה האחות של הסבא שלו, הגוין, הגודל רב אליהו שוחר, זה חמיב של אבא שלו, רב מותחי רימר, בעל הספר הילס השחר, ספר נפלא, על תייג מצווס. שאלתי אותו לפני השיעור, מה העניין שכתוב אצלו יוסף דוד יהודו, ואצל הבת, טובה כתוב רק את כתאי ובזוב דוד. אז הוא אמר, מכיוון שהוא מונח לידה, ושם כתוב ככל השמות, כולם קראו לו רב דוד שוחר, מבחינת טכנית כתבו רק דוד. אבל אם מישהו רוצה להדליק איזה נר, להגיד קדיש, לעשות משהו לטובת נשמתה, בכל זאת לא התחתנה, הייתה חיה בת 78, אז רוצים להגיד את השם המלא, להגיד לילי נשמת את כתייבה, בס הרב יוסף דוד יהודו. היא זכתה לשתוק בשעת ניסיון ונתגלגל ויצא לאור עולם קו השגחה פרטית. צריכים לומר את האמת, כשנפתח קו ההשגחה לפני 3 שנים, בחודש אייר, תופשין עין חס, היו אז ידידים טובים שהתחננו ואמרו למנהל, הרב פנחס שפר ולי, אלו שהתחילו להתעסק בזה, אל תתלהבו, זהירות, אל תשקיעו מדי גבוה. כי זה לא יחזיק יותר מ3 חודשים, אין סיכויים. כבר קמו וצצו כל מיני פרויקטים מתוך התלהבות בשנים האחרונות, ותוך תקופה קצרה ננעלו מכל מיני סיבות ונפרסו להיסטוריה. ייתכן שידידים האלו היו צודקים מאוד מבחינה גשמית וטכנית. אך, שלום המלך אומר במשלי, רבויץ מחשובויץ בלב איש. בעיני בשר הם נהיות, הם באמת צודקים, רבויץ מחשובויץ בלב איש. אבל בהשגחה מיוחדת מלמעלה, המשך הפסוק והצס השם היא צוקום, ועוד איזה תוקום. זה לא סתם אי צוקום. מאזינים היקרים לקו מתרבים ברוך השם יום ליום. כמה קידוש השם יש כשרואים שיהודים טובים מתחזקים באמונה מתוך 7 סוגי מספרים בעולם, מארץ ישראל, אמריקה, אנגליה, בלגיה, דרום אפריקה, ארגנטינה, אוקראינה. כמה סיפוק יש בסוף כל חודש שנותנים לחיצה במחשב ורואים שעוברים ברוך השם את 3 מיליון דקות לחודש שיהודים מאזינים לקו. וברוך השם מגיע ביקוש גדול בעוד בתי כנסת לגיליונות של השגחה פרטית. מדפיסים כבר בחסדי השם 100,000 גיליונות, וזה הכל חוץ מאלפי המיילים שיהודים מקבלים את זה
בכל השפות, ביידיש ובלשון הקודש ובאנגלית. חסדי השם, מה אפשר ללמוד מכאן? סך הכל היא שתקה לכמה דקות. אבל קודם דיברתי עם הרב ביומין רימר, והסיכום היה, הוא אומר שהיא הייתה שקטה מאוד, טובה קראו לה רק כשהיא עברה לגור בתל אביב. אחרי שאבא שלה נפטר בתוף שינבוב, אחרי שנתיים עזבה את ירושלים, עברה ליד משפחה בני דדים שנתון לה דירה שם בתל אביב, והייתה רוקחת, בסדר. אבל אומר, כאן קראו לה טובה, אבל השם המקורי זה עץ כטייבה, וברוסיה אין כזה מילה טובה, שם קראו לה טייבל. טייבל ביידיש זה יונה. אז אמרו עליה שהיא הייתה שקטה כמו יונה, כמו טייבלה. אז אם הייתה שקטה כל השנים, אז אולי זה בכלל לא גבורה שהיא שתקה בעת ניסיון כשפגעו בה. אבל כששומעים מה שקרה איתה ברוסיה במינסק, כשהחוקרים, הגויים הרוסים, שהם כל כך, יש להם טון חזק וגבוה, וכולם ידעו ברוסיה, יש פתגם על הרוסים ששם לומדים להיות בשקט, לא מדברים ומקבלים, אבל שם היא פתחה את הפה שלה, שם היא ידעה טוב איך לדבר, כשהייתה צריכה להציל את אבא שלה, כמו שסיפרנו כבר בתחילת הקו, לפני 3 שנים, כשבאו לחקור את אבא שלה, מכיוון שהיא עסקה, היא צריכים ללמוד מקצוע ברוסיה, אז היא למדה להיות רוקחת. אבא שלה ישב ולמד, אז באו החוקרים, ידעו שמשם הבית יוצא שם תרופות, אז באו לחקור אותו ורצו לעצור אותו, אז היא פתחה את הפה, ואז היא כבר לא הייתה כמו יונה בשקט אייבלה. היא עשתה כאילו צעקות והתווכחה איתם, תעזבו את אבא, הוא לא קשור, אני לא בסדר, אני אשמה, אני מנהלת את הכל. היא הרימה הכל והיא אומרת, תעצרו אותי, תקרו אותי לחקירות, מה אתם רוצים מאבא? פתאום רואים שהיא יכולה לדבר, זה מה ששלוי מהמלך אומר בקוילס. אה, לכל זמון, ואיס לכל חיפת, תחסה שומעים. 28 פעמים הוא אומר איס, במספר 23 ו-24, הוא אומר כך, איס לחשויס ואיס לדבר. אז כשצריכים לדבר היא יודעת טוב מאוד, אבל היא שמרה על איפוק. כשצריכים לשתוק, היא יודעת גם לשתוק. מה אומר רשי בקוילס? פרק ג', איס לחשויס, אומר רשי שם, פעמים שהאדם שותק, הוא מקבל שכר. הוא לא עשה שום דבר, הוא לא עשה איזה פעולה. אבל זו פעולה שזה קשה מאוד, עובדה, שהרבה יותר קל להתפרץ ולהגיב, ולהגיד כמה מילים מאשר לשתוק, ובגלל זה, זה השכר כל כך גדול, שלשתוק זה הרבה יותר קשה מאשר להגיב. אומר רשי הקודש שם בקוילס, אדם שותק לפעמים ומקבל שכר, שנאמר, ואידו עם ארון. אז היא שולח אותנו שם בהשגחה פרטית לפרשת השבוע, פרשת שמיני, ואידו עם ארון. הוא שתק. מה קרה? אחמון אל אצלם. 4 ילדים עומדים מולו, ו-50% מהילדים שלו מתו על המקום. ולא סתם. באיזה יום מדובר? מדובר ביום השמיני למילואים. אחרי שהכתירו את ארון ובונוב להקריב קורבנות, יום שהיה גילוי השם, כבוד השם לפני כל כלל ישראל, ירדה אש מן השמיים על מזבח האוילו, הייתה שם שמחה גדולה ועצומה, אחרי שבעה ימי המילואים, קיבל הודעה שהוא נהיה כהן גדול לנצח נצחים, ובתוך כל השמחה מתו בני ארון נודב ואביהו, שהם זכו להיות ממקודשי השם לקדש שם שמיים, אז היה דבר היה קשה מאוד, בטח הוא היה עצוב. הוא אבא, הוא לא מלאך, 2 בנים מולו נפטרו, והוא חשב, מי יודע, חושבים שהם צדיקים, נכון, אבל אולי עכשיו יגידו כלל ישראל, שמי יודע איזה מעשים מקולקלים יש להם בשקט, ובגלל זה הם מתו לעיני כל כלל ישראל. אז מישה רבינו אח שלו הרגיע אותו ואמר, ידוע לי כבר מהר סיני, בקרוי ויקודש, ממכובוד היקודש. נוי רלויקים ממקדושךו, אל תיקי ממקדושךו, אומר רשי, אלא ממקודושךו, ממכובודי. ידעתי שצריך להיות איזה קידוש השם על ידי גדול לישראל.
אבל הוא מכיר את עצמו ואהרון, הוא יודע שהם היו החוימו של כלל ישראל, אז הוא חשב, אומר רש"י, או בי או בך. עכשיו שזה קרה על ידי שני בניך, אני לא יודע ואביהו, הפירוש שהם יותר צדיקים ויותר גדולים ממני וממך. אהרון שומע מאח שלו, מוישה רבינו הנובי, שהבנים של הנדב ואביהו הם צדיקים ונקיים וטהורים, רק דבר אחד הם טעו, שנכנסו שטויי יין לאויל מויד, אומרים חזל, ואסור לכהן להיכנס כשהוא שתה יין, אבל חוץ מזה הם היו נקיים וטהורים, אז הוא קיבל כוח לשתוק, ואידו עם אהרון, לא כתוב כאן שהוא סתם שתק, לא כתוב ואישתויג ויחריש, אלא ואידו, אם זה הפירוש, זה עבודה פנימית שהוא מקיבל את זה באווה. מה אומר רש"י, מה הוא זכר? מיד אחרי זה, וידבר השם אל אהרון לאמור. בכל הציוויים בתורה כתוב, וידבר השם אל מוישה לאמור. דבר אל אהרון, אחיכו. כאן ייחוד, השם מתייחד איתו ודיבר אליו אישית, הוא זכר, וידבר השם אל אהרון לאמור. לא לשתות יין, כל מה שכתוב בפרשת שמיני לפני רביעי. נו, אז אם הוא זכה לדבר כזה גדול, אז כתוב שאין השכינה שוירה, השכינה לא יכולה לדבר עם בן אדם, רק מתוך שמחה. אז הוא לא דחה את זה אחרי כמה שבועות, אחרי שהוא יקום מהאבלות. לא, אלא באותו יום, מיד הוא דיבר איתו. זאת אומרת שאהרון כבר היה שמח בלב, או אם לא, חלילה, אז השם לא היה מדבר איתו. אז היה בשמחה. מה שמחה? כי מתו? לא, כי הוא יודע שהאבא מרחם על הילדים שלו, ואף אבא בעולם לא רוצה להפריע ולהשבית את השמחה של הילדים שלו, כי השמחה של הילדים זה גם השמחה של האבא, ואם האבא, האב הרחמם, הוא עשה דבר כזה שבאמצע היום הגדול הזה, א' ניסן, שבוי ביום נות על עשר התורית, הוא קיבל כזה מכה ששני בניו מתוך ארבעה ילדים, מתו מול העיניים שלו, ואם האבא עושה את זה, הוא עוד שומע שהם צדיקים וטהורים, ואידו עם אהרון, קיבל תנחומים והתחזק להיות בן אדם, ואידו עם, ניצח נצוח אם נכנס בתירו, שזה הכוח כשרוצים להגיד פעם שהוא קיבל את הדבר באהבה, אומרים ואידו עם, כמו ואידו עם אהרון, גבלדיק, והאישה הזאת, את קטאי בזכתה גם כן, שמן השמיים גלגלו עכשיו, שזה פרשת השבוע, פרשת שמיני, זה היורצייט שלה, ולא כל שנה זה יוצא כך, כי שנה הבאה, בעזרת השם טוב שימפי בית, יהיה שבת שמיני, עדיין יהיה חודש אדור, יהיה שנה מעוברת, אז פרשת שמיני יהיה פרשת ספורו, שבת מבוקני של סוף עוד לפני ניסן, השנה זה כבר שבת מבוקני לחודש אייר, ומילא, אז בין השמיים, והיית עם אהרון, זה עכשיו מתאים לסיפור שלומדים כאן עכשיו, כדי ללמוד משהו מזה. הראש השיבה הרב ביומן רימר, הוסיף לי מקודם, לפני השיעור, והוא אמר שהיה השגחה מיוחדת ביום פטירתה. עכשיו נהיה חופזן ניסן 50 שנה, אז הוא נזכר, הוא היה אז בחור בן 20, הוא למד בפוניבש בבני ברק, אז נו, אחות של הסבא שלו, הסבא שלו היה גוין רבלת שוחר, ויש לה אחות שהיא גלמודה, אז כל שבועיים היה נוהג לבקר אותה בשם המשפחה, אבל חודש ניסן בין הזמן, אם הוא היה בירושלים, אז הוא לא נסע, הוא לא נסע מיוחד מירושלים לגדרה, אז נודע אחיין שלה, גוין רב מאיר שוחר, זכרונו לברוכה שעכשיו באמצע שנת אבלותו, הצדיק הזה הוא שמע אז שאף אחד לא ביקר אותו, אז השם הכניס בליבו איזה רעיון, באותו יום חובזה הניס מטוב של המד א', לעזוב את ירושלים, לנסוע לבקר את הדודה. הוא מגיע שמה, היא כבר לא מגיבה, לא מדברת, בקושי נושמת, אז הוא מדבר שם עם הרופא, הוא אומר, זה השעות האחרונות שלה, פגוססת. מיד הוא התקשר משם לרב בניומין רימר, כך מספר הראש השיבי רבי יומין, והוא מספר לו את זה, אמר לו הרב רימר, תישאר שמה הדוד, ואי אפשר לעזוב שם. הוא חיכה וחיכה, אמר את הפסוקים שמע ישראל, עד יציאת הנשמה. מה זה השגחה מיוחדת? כי אז היה לצערנו גזירה כאן בארץ ישראל של ניתוחי מתים, ולמציאה כזאת, לזה הם חיכו החילונים הרופאים, שמשפחה, מישהו שנפטר בלי משפחה, גלמודה, אין לה בעל,
אין ילדים, אין משפחה, אף אחד לא עומד שם, אז רק שחבר קדישה הגיעו, כבר היה מדי מאוחר בדרך כלל, וכבר עשו ניתוח למתים. אז כשהאחיין היה שם כמה שעות, אז הוא דאג מיד להודיע את זה לחבר קדישה כאן בירושלים, מיד העבירו אותה, נסע איתה ביחד, וברוך השם, היא ניצלה בהשגחה מיוחדת, שהוא זכה להיות שם, וניצלה מניתוחי מתים, ומיד הגיעו כאן בירושלים, עשו לוויה, הוא אומר, הוא זוכר את הלוויה לפני 50 שנה, היה כל כך קטן, ממש עצוב, רק חבר קדישה שיש להם מניין, וחוץ מזה עוד כמה אנשים בודדים משפחה, הוא זוכר את האחים הרב אלכסנדר ברלין ורב רב חיים ברלין, ברלין זה בני דודים משחור, הם החליפו משחור לברלין, אבל הם בני דודים, הגיעו כאן להשתתף ליד מגרש הרוסים, היה שם בית הלוויות קטן, ומשם נסעו להר הזיתים, שסך הכל בהר הזיתים חוץ מחבר קדישה היו או שלושה או ארבעה אנשים, אז הוויה הקטנה של 13-14 אנשים. אחר כך הרב ישראל אושר רוטמר, שהיה מלמד בית חיים, הוא היה ראש הדגל, והוא התחיל, הוא היה שכן שם מבוטי ברוידה, הוא הכיר את המשפחה, אז הוא ביקש לזכור אותה, אישה נפטרה גלמודה, לזכור את קטאי ובאז רבי יצף דוד יהודה, לזכור את השם שלה. נכון ש-47 שנים משפחת רימר ושוחר שמרו את היורצייט, אבל זה היה עד אז. ברוך השם, יש כבר 3 שנים, מתשעיניים חס, יצא לאור עולם כזה מפעל, פרויקט של קו השגחה פרוטיס, כמה קידוש השם יש בזה. יש בירושלים אחד הצדיקים, שהוא המשפיע הגדול, הרב צבי מאיר זילברברג. אז הוא דיבר שבועיים אחרי שיצא לאור, אחרי הסיפור בחודש אייר תשעיניים חס, אז הוא דיבר, הוא מדבר כל שבוע בסעודה שלישית, ובשישי הוא מדבר, שמיוס לבד למאות אנשים, אז יש לו את הדרך שלו, איך שהוא לומד מכל דבר, מה אפשר ללמוד בזה. ומכיוון שהגיע, הוא שמע את כל הסיפור, הוא שמע שיש התעוררות שברוך השם, יהודים התרבה שלום, וכמה יהודים התפייסו, ועשו מחילה וסליחה וכפרה במשפחות, אנשים, נשים, ושכנים, וחברים, בעבודה או בבית הכנסת, היה אז התעוררות של שלום, בטח זה קידוש השם, אז הוא דרש בסעודה שלישית, אז הוא אמר כך, אנחנו מאמינים ודאי בוודאי שלכל מצווה, לכל דבר טוב, מקבלים שכר מן השמיים, הרי על זה אנחנו עכשיו למדנו בשער הביטוחן, אני מאמין ה-11, שבו ירדבו אשמוי גויים אל תויב לשמרי מצווה עשר, בוודאי. וזה שהיא שתקה אז לכמה דקות, לא, היא לא הגיבה שום דבר, אז בטח אחרי שגומרים עם הדינים, כל אחד כשמגיע למעלה, מאמינים שמקבלים שכר. במשך 47 שנים אחרי פטירתה, אז נתנו לה שכר על כל המצוות שהיא עשתה, ברוך השם. נו, אז התעורר כל הסיפור הזה, ונהיה שלום, זה נהיה מפעל עולמי, אז קראו לה בטח למעלה ואמרו לה, בואי, בואי, את זוכרת שלפני 50 שנה, נו, עמדת בניסיון, כן? סך הכל דקה, שתיים, שלוש, לשתוק ולקבל, לבלוע את הכדור, שתק, נכון? לא אמרת משהו לבחור, תתבייש לך, ככה מדברים בחוצפה לאישה מבוגרת, היא שתקה, קיבלה את זה. בואי תראה מה שקרה עכשיו, בתוך שינה הנחס, איזה התעוררות, כמה שלום. אז הוא אומר, הרב זילברברג, ייתכן שכל המשכורת, כל העולם הבא, כל הגן עדן שהיא זכתה עבור כל המעשים טובים שלה, שהיא הייתה חיה במשך 78 שנים, הרי באיסורים, אז באה את רוסיה והיא לא התחתנה, בטח זה איסורי נפש. ייתכן שכל השכר שיש לה זה כעין וכאפס מול השכר שהיא קיבלה מאז על ידי ההתעוררות שהיא זכתה אחרי 50 שנה, השתיקה של אז, איזה התעוררות נהיה אז. נו, ברוך השם, הוא צודק הרב זילברברג, אבל זהו אמר שבועיים אחרי שיצא הסיפור. מה נגיד היום אנחנו, שברוך השם כבר עבר 3 שנים, עומדים כבר בשחיד אישיר טוב, שין פי א', כמה קידוש השם, כמה סיפורים כבר יצא לאור עולם. ביקשתי לפני השיעור מהרב שפר, המנהל של הקו, שיגיד לי, הוא יש לו שם את המחשב, רואים את הכל, אז שאלתי אותו, תגיד לי כמה סיפורים כבר נכנסו לקו השגוכה פרוטיס ב3 שנים האלו. אין בעיה, מיד הוא לוחץ, הוא רואה. אז הוא נתן את הבשורה הטובה,
עוד אף פעם לא שאלתי, לא הולך לשאול כל פעם. עכשיו זה הגיע הזמן, 3 שנים, לשמוע, כדי לצמוח. הוא אומר, 40,000 סיפורים כבר נכנסו לקו השגיח הפרוטיס, ביידיש ובלשן הקודש ובאנגלית. נו, איפה היו הסיפורים כל השנים? הרי כל פעם כשיש לו מישהו לדבר ולספר נפלויס השם, את השגיח הפרוטיס, מספר את זה בבית או בשולחן שבת, או על המקום כשהוא מתלהב, או לחברוסי או לשכן, וזהו, אחר כך זה מתמוגג והולך. נכנס להיסטוריה. לפעמים מספרים את זה בקהל יותר גדול. כאן יש הזדמנות, חס בי השם, השם רצה להחיות את המתים עכשיו באחיס היומים, לקבל חיזוק, אז הוא גלגל. זה ודאי ובוודאי, איש לא יכול לעשות את זה, שיהיה מומחה הכי גדול. אם לפני 3 שנים היו אומרים לבן אדם, בוא תפתח קו השגיח הפרוטיס, ותוך 3 שנים יהיה 40,000 סיפורים ו-100,000 גיליונות ומיליוני מיליוני דקות של הזנה. היו מסתכלים עליו כמו שנפל מהירח. רואים ברור שאנשים לא יכולים לעשות דבר כזה. זה כולו עם עץ השם השזוית. זה יד השם השגוח העליונו, זה נקרא. כתוב בצדיקים שבאחיס היומים יהיה קשה מאוד להתחזק, כל הניסיונות, ויש הרבה הרבה קשיים בחיים, אז השם חייב לתת כלים לילדים שלו להתמודד איך לעבור את הניסיונות בשלום. אז הוא עשה חסד עם הדור האחרון, ברוך השם, כבר 3 שנים יש קו השגוח הפרוטיס, יש עוד הרבה קווים בכל מיני קהילס, שיהודים לומדים ושומעים שיעורים, אז זה השם, אבל זה נקלע כלל עולמי, כולל עולמי, שאפשר להשאיר סיפורים ולשמוע דברי חיזוק מכל מיני סוגי יהודים טובים, שיעורים בשער ביטוח, שיעור חיזוק, כל מיני חיזוקים שאפשר לשמוע הרבה. נו, אז מכאן תצא הקריאה. יהודים טובים, כדי שיהיה מה לשמוע, חייבים להשאיר סיפורים. יהודים מספרים לי סיפור. אז אני אומר להם, בבקשה, תתקשר, תשאיר את הסיפור. למה לא, אני לא כל כך ברור, הקול שלי, אני קצת מגמגם, ואני קצת שרוד, אין לי כוח, אין לי סבלנות לזה. למה? למה אתה מבין שאתה צריך רק ליהנות ולשמוע מכל העולם? למה הסיפורים שלך זה כל כך מרתק? תראה מה שקרה לילד שלך. היה סגור במייבש, במכונת כביסה, והוא ניצל ברגע אחרון. למה שתספר את זה רק בבית? למה שלא אלפי אנשים יהודים ייהנו מזה והתחזקו? אתה יודע מה זה אומר? לפעמים מביאים סיפורים אנשים ואומרים שיהודים שוכבים בבית חולים, לא יורדים מהמיטה ימים ולילות, אין להם כוח בכלל לדבר עם אנשים, ושוכבים ומאזינים לקו השגיח הפרוטיס, וזה נותן להם כוח להמשיך לחיות, מתחזקים באמונה. אתה משאיר כאן סיפור בירושלים מבני ברק, ביתר ובית שמש באשדוד ובצפת, ויהודי באמריקה, באנגליה, באנטוורפן, באוקראינה, בארגנטינה, אז מקשיב לזה, ויש לו עכשיו בדיוק הניסיון הזה, בדיוק הסיפור הזה, והוא מתחזק גם כן, ויש לך זכות. בוא תתבונן. טוב השחור, שתקה, עמדה בניסיון, ממש בסייעת נשמעי לדקה שתיים, ותראה מה שקרה 50 שנה אחרי זה, כמה התעוררות יש מזה. ייתכן שהסיפור שלך, שדווקא אתה עכשיו משאיר בקו, נספר את זה יפה. אתה לא רוצה לשמוע, שישמעו את הקול שלך? משאירים את הסיפור, ומישהו אחר יספר את זה. יש גם אפשרות כזה. עוד שתתן את זה לאיזה חבר, מישהו משפחה, שלא יספר את זה. אתה לא רוצה, איזה סיבה שהיא, שלא ישמעו את הקול שלך. תשאיר את הסיפור. אלפי אנשים יכולים ליהנות מזה ולהתחזק. ייתכן שיהיה תביעה בשמיים. נתנו לך מתנה מן השמיים, השגחה פרטית. למה שלא תספר את זה ברוי ועם? פעם לא היה קו השגוח הפרוטיס. יש היום קו, עובדה שאתה מזין. למה הסיפור שלך שיהודים בעולם לא ייהנו מזה והתחזקו בסיפור שלהם, אם זה בהשגחה פרטית, בהשוב הסווידה, בכסף, בבריאות, חסר דברים? תוך 40,000, אז כמעט כל הסיפורים, יש איזה פרט אחד מסוים, שבסיפור אחר זה לא נמצא. נו, אז הקור הסטויב לבויר אוילום, לתייף דברי נפלוי, שיחו בכל נפלוי, סוב. כאן ההזדמנות לבקש מעוד יהודים טובים, להמשיך לספר עוד ועוד. כאן מתאים להביא כמה מילים מאיגרס אגרו, אבילנה גוין,
ידוע, הוא ניסה לעלות לארץ ישראל, בסוף לא הסתיים מילצר, אבל בדרך הוא השאיר מכתב למשפחה שלו, לאשתו והילדים, אז באמצע הוא כותב, בכל רגע ורגע שהאדם חוסם פיו, זוכה בשבילו לאור הגנוז. מכתב ידוע, כאן זה מתאים לדבר. היורצייט של טוב השחור, מה היא עשתה? היא שתקה לדקה. תראה מה שיצא. אנחנו לא מבינים בדיוק מה זה אור הגנוז, אבל מאמינים שזה משהו טוב. הגויין ממשיך לכתוב, לאור הגנוז שאין מלאך ובריאה בעולם יכולים לשער. הגויין, כן היה יכול לדעת. מלאך ובריאה לא יכולים לשער. מה זה? מה קרה? האדם חוסם פיו. הוא ממשיך שם. וצריך האדם להתייסר. צריכים למה שעוברים כאן בעולם, צריכים להתייסר. אבל מי ביקש לך לעבור איסורים קשים? אומר הגואל, אתה צריך כפרה? אז האיסורים האלו לא בתעניסים, לא בסיגופים. לא צריך לצום, לא צריכים סיגופים, אל תשכב על הרצפה ואל תעשה גלגולי שלג. רק ברסן פיו. פשוט לסגור את הפה בדבק. לעצור את המילים. וזהו יותר מכל התעניסים וסיגופים בעולם. הגויין מבילני יכול לכתוב את זה. והוא ידע טוב מאוד התועלת של צום. אדם צם לכל היום, הוא מקציב קורבן. בונו של עולם, צמתי היום, לא אכלתי לכבודך, שיהיה לי כפרת הבנות. האדם מתייסר, עושה סיגופים, הוא לא אוכל ולא ישן. כל מיני סיגופים שיש כתוב בספרי קבלה, אומר הגאון מבילנה, בשביל מה אתה צריך את זה? יש משהו יותר חשוב מזה. נכון, ייתכן שזה יותר קשה, ומכיוון שזה יותר קשה, בגלל זה התועלת גם כן יותר מועיל, וזהו יותר מכל התעניסים וסיגופים, כל הצומות בעולם. וזה כל פרי העולם הבא. נו, הגאון מבילנה יכול להגיד מילים רעילו. מחפשים איזה רמז, על שיעור 200, בזוהר הקדוש, בחומש במדבר, פרשת בולוק, שורה הראשונה, בדף ריש, עמוד א', כתוב שם כך, אבל במילה תליה כולה. פירוש הדבר, עיקר הכל תלוי בדיבור. כך אמר בולוק לבילה מרושה, בגלל זה הוא רצה, שהוא יחליט את מי לברף, את מי לקלל. כמובן, השם רצה לברך את ישראל, אבל שם כתוב יסוד, דף ריש, ומי לא תול יקול, העיקר תלוי בדיבור. אז רואים שאיס לחשת ואיס לדבר, לפעמים לחשות, לשתוק, להבליק, כאן זה בונה עולמות, ולפעמים איס לדבר, צריכים לדבר, אז... כדי להשאיר סיפור בקו השגוח הפרוטיס, תגיד עכשיו אי סלחשס. ההפך, תקיים, אוהד השם מועד בפי, ובצריכה במעללנו, שיחו בכל נפלו יוסף, תשאיר את הסיפור. ואז יהיה נחז רוח לבוי רואי אלום, ומי יודע איזה שכר נזכה לקבל עבור זה. בוא נתבונן איזה שכר קיבל אהרון על ואידו עם אהרון. כל כך מרגש כשמתבוננים במדרושים, שכתוב כל כך הרבה, אחד הדברים שמאוד מרגש, כתוב, ואידי מארוין, אומר המדרש, ישחר הענבה של ארוין אלו בשולם, ולעבור מעבר כזה משבר, ואידי מארוין לקבל את זה בשמחו, כמו שרצוי נשם, כי הוא מאמין, הוא יודע די טוב, שהאבא מרחם, הוא עשה את זה, הוא קיבל תשמח, ניחומים על המקום, ואידי מארוין, אז זה ענבה גדולה, הוא לא מאשים את אף אחד, הוא לא אומר איזה מילים, למה לא השגיחו, למה הרבנים לא אמרו לבנים שלי שאסור לשתות יין, הוא לא האשים את אף אחד, ואידי מארוין, אומר המדרש, תשחר ענבי סנוסוי של ארוין הכהן או לבשולוים, הוא זכה לברך את כלל ישראל בברכת כהנים, לנצח נצחים, ארון הכהן, הוא קיבל את התואר לזכות, לברך את קהל ישראל בברכת כהנים, הוא ובונוב עד לנצח נצחים, כל הנכדים שלו. מה הקשר? אז זה רק על ידי רמז,
חוץ מהסוד של ועידם ארון, אז מתייחסים גם לגימטריה. כמה זה גימטריה ועידם? ווב י' ד' מם, י' מם זה 50, ווב ד' זה עוד 10, ביחד 60. אז מה זה קשור לברכת כהנים? אומר המדרש, בכל ברכת כהנים, מי יברך לך השם וישמרך לו, עד ויוסם לכו שאלוהים, יש שם 60 אותיות. וה-60 אותיות האלו, זה כמניין ועידוים. אז לא רק שהוא קיבל שכר ועידוים אחר כך, את השכר שוידבר השם אל אהרן למר. אפילו החשבון של הגימטריה, אין הקדוש ברוך הוא מקפח את השכר. קח לך ברכת כהנים, שהוא זכה לברך את כלל ישראל. אז יש לנו מושגים, מה זה הכוח, כמו שהגויין אומר כל רגע ורגע, שעוד ומחוי צמפיב, זויכה בשביל אלוהי רגונוס, כמה הוא זכה אהרן הכהן ועידוים, ואייס לחשש, וכן, ואייס לדבר, גוואלדיק. נו, אז הרי צריכים ללמוד משהו מחויבס הלבובס, אולי לשם שינוי, לכבוד לטובת הנשמה של עד כתאי במזרבי יושב דוד יהודה, אז במקום בשעה בתוכן, שצריכים עכשיו להתחיל את חלק השביעי בפרק ד', נעשה קפיצה ונעבור לשער חשבון הנפש. בפרק ג' חשבון הנפש, יש שם 30 חשבונות, שהחויבס הלבובס אומר לעשות חשבון נפש. לשבחם יאמר של לחסידי ויז'ניץ בעולם, שיש להם כבר מנהג הרבה הרבה שנים, שכל פעם כשמתקהלים ולומדים איזה שיעור בגמרא, כל מה שהם לומדים, אז יש שם תקנה כל יום בחודש ללמוד חשבון אחד מחשבון הנפש. אשרי חלקם יישאו ברכה מאת השם. היורצייט של טוב השחור זה חבזיין ניסן, אז לכבודה נלמד עכשיו את החשבון חבזיין. 27. ששם הוא מדבר מקבלת האיסורים, הרי על האיסורים זה איסורי נפש, לקבל פגיעה בנפש לבייש, בגלל זה הסגולה זה כל כך חזק, כשמאוד קשה לשתוק, ובכל זאת נשתקה, אז זה גם איסורים. אז נראה עכשיו מה שהחויבס הלבובס אומר, בואו נתבונן ונחשוב רגע, שהחויבס הלבובס רבינו מנחם יוסף, קיבל אישור לצאת, חצי שעה לשעה שם בצפת מהקבר שלו, והוא אומר, רבי ישראל מאחרידים לפני זה, כל מי שיש לו איזה קושי בבית, בכל מיני עניינים, בגוף, בנפש, בכסף, בחובות, בשידוחים, בילדים, הרב, רבינו בחי בן יוסף, יבוא להגיד מסר מן השמיים, שלחו אותו מן השמיים לחזק את כלל ישראל, איך להתמודד. מי לא היה מגיע? מי לא היה נוסע לצפת לשמוע? הנה הוא מגיע! כן, כתוב שאירה בעל השמוע עומד כנגדוי, סיפסוי סוף דוליבס בקבר, וזה הוא אומר לנו, בפי רגיל משעה חשבון הנפש, חשבון 27, הוא אומר כך, כשתבוא עליו איזה דבר לא טוב בגופו, הוא לא רוצה להגיד עליך, גוף ראשון, אז יהודי שקיבל איזה מכה בגוף שלו, יש לו איזה כאבים בגוף, רחמנא ליצלן שכולם יהיו בריאים, אוי, במומוינוי, יש מושג, צרה בכסף, או חובות, או שהיה לו כסף והוא הפסיד, השקיע והלך לטמיון, יש הרבה ניסיונות בכסף, דבר שכואב מאוד, או הוא כבר לא מפרט אחר כך, בעניין מענייניו, יש המון המון ניסיונות, רוצה לנסוע בשקט, פתאום נכנס לפקק, הוא עשה חשבון שנגיע תוך חצי שעה הביתה, והנה הוא עומד כבר שעתיים וחצי באמצע הדרכים, איסורים, נכון שיש איסורים יותר גדולים, אלו ששוכבים שם על הרס דווי בבית חולים, אבל כרגע זה קשה מאוד, יש לו עכשיו פקק, הוא קנה אוכל, התברר שזה הכל מקולקל כאן, יש לי קלקול, יש המון ניסיונות, מיליוני סוגי כאבים במשך החיים, והחויבס הלבובס אומר, הרבויסא, יש לי משהו להגיד לכם, איך להתמודד עם זה? אומר הרבא, כמובן זה לא בתחילת חויבס הלבובס, חשבון הנפש זה כבר מתקדמים, עוד ועוד, למדו כבר את השער הביטוחם ועוד ועוד, והחשבון 27, אומר רבינו באחי בן יוסף הקודש, ויקבל הכויל מאלויקוב בשמחה. יש מושג שאחד לא מהרר, זהו, הוא שותק. יש מושג שהוא משלים עם הדבר. יש אבל מושגים יותר גדולים. אומר החויבס הלבובס, יהודי צריך להגיע לדרגה כזו, שיקבל את הכאב הזה בשמחה,
איך מקבלים את זה בשמחה? על ידי שיהודי יודע מי עשה לי את זה. האם אבא רוצה להשפיט ולהפריע שמחה של ילד? כשבן עושה חתונה, ברית ואירוסין במצווה, ובאמצע קרה איזה פנצ'ר, אין חשמל, התקלקל חלק מהאוכל, נפל מגש שלם של אוכל, נשבר איזה כמה כלים, ואין חשמל, אז אין מוזיקה, כל מיני דברים שנתקע באמצע השמחה. יש הרבה הזדמנויות, כמעט בכל שמחה יש איזו הפרעה. נו, אפשר להצטער וממש לכעוס שיהיה כאב, אבל הכאב הזה, אם מתבוננים לדקה, מי עשה את זה? הרי האבא נמצא כאן מהשמיים. אמרת לפני זה בסייעת דשמיא, ביקשת מאבא שהשמחה יבוא בשלמות, בשלום ובשלווה. ובכל זאת הוא נמצא כאן. האבא מאוד שמח בשמחה של הילדים שלו, והוא עשה את הקצר הזה. למה? אי אפשר לדעת למה. אף אחד לא רוצה לעלות למעלה לדעת עכשיו למה זה קרה. לא מו, יאמרו הגויים. על ידי אמונה עוברים את זה בשלום. אם מאמינים שהתנאי הראשון משבעת התנאים שלמדנו בפרק ג' בשער הביטוחן, שהבורא יתברך מרחם על האדם יותר מכל מרחם, אז אם הוא רחום וחנון והוא שמח בשמחה שלי, אז למה הוא עושה את זה? הוא רוצה להפריע לנו את השמחה? חס ושלום. הוא יודע את העתיד. כל היהודים בכל הדורות, כשהיה להם איזה כאב יהודי עם קצת אמונה, אמר שיהיה כפרת הבנות. במקום שיהיה חס ושלום איזה צרה יותר קרובה, אז ברוך השם יפיל את הנזק על עצים ולבונים, קצר, אוכל, משהו דבר צדדי. אז אולי בזכות זה יהיה השמחה שלמה אחר כך במשך החיים. הוא יודע את הגלגול, התיקונים הקודמים, הוא יודע את העתיד. לא, אין לנו מה להתערב בחשבונות שמיים, אי אפשר לדעת, אין לנו עסק בנסתרות. אבל יהודי שחי באמונה, אומר אחרי וסלבוביץ, ויקבל הכל מאליקוב בשמחה, על ידי חיזוק באמונה, יש כוח לקבל את הכאבים בשמחה. לא רק להשלים עם זה. ויסבול את הסבל שהוא רוצה בדין אלוקים. רוצה הפירוש שהוא מרוצה מהדבר שהשם יתברך עשה לו. ולא סבל שהוא ברוגז. מתקצף על גזירת השם, כך הוא אומר. יש אחד שהוא סובל באותו סבל, אבל הוא ברוקז. למה השם עשה לי את הדבר ככה? יש לו טענות. נו, נו, בוא תעלה למעלה ונראה לך את כל התיק, את כל העתיד, את כל האהבה, את כל התיקונים. לא, רוצים להישאר כאן. רוצים להישאר כאן, אז מקבלים את זה בשמחה. אין טענות. ואז זוכים, ועידו עם ארון. כמה ארון הזכר? ועידו עם ארון קיבל את הדבר בשמחה. אם לא היה בשמחה, לא, השם לא היה מדבר איתו, כבר למדנו מקודם. אז אוי, אז יש כאן הזדמנות, שהוא קורא לנו בחשבון 27, הוא קורא לנו הרי בשלוש פעמים אחי. בכל שער הביטחון הוא לא אומר אפילו פעם אחד המילה אחי. התקדמנו עד חשבון הנפש, שלוש פעמים הוא אומר ודע אחי, תסתכל אחי, על כן אחי, וואי. כל כך מרגש, איזה ליטוף. רבינו בכי ביוסף קודש הקודושים, לומד חברוסי עם כל יהודי באשר הוא שם, שמתחזק באמונה ומקבל את הכאב בשמחה, אז הוא קורא לשלוש פעמים, אחי, יש לנו הזדמנות לקבל תואר, האח של רבינו בכי ביוסף, גבעודי. אז הוא מגלה לנו, הוא אומר, דע, אחי, שכל העשר ניסיונות שהקדוש ברוך הוא, היה מנסה את אברהם אבינו, לא היינו משבחים את אברהם אבינו אם לא היה מקבל את הכל ברצון או בטוב לבב. כך הוא כותב גם. אנחנו אומרים כל יום בתפילה את הפסוק מנחם יפי רקטס, ומצוסו אס לבובוי, נאמון לפונכו. זה לא סתם שהוא עמד בניסיון. אומר אחרי וסלבוביץ, אברהם אבינו, הוא עבר את הניסיון, אבל הוא קיבל את זה בשמחו ובטוב לבו. הוא היה רוי שם מאמינים. הוא האמין, מי נותן לי את הניסיון? האם שמענו פעם כזה דבר? אדם לוקח את המשפחה שלו, לך לך מארצךו, הוא עוזב את המגורים שהוא גר שם, מארצךו, מלאדךו, מסביכו, לא יודע איפה ללכת, הוא ילך ברחוב, איפה אני אוכל, איפה אני אישן, איפה אני אחליף בגדים, מה קורה כאן? לא שואל לעם, אל אורץ אשר הייתה, איפה הוא יוצא? זה ניסיון.
אבל הוא לא הלך כדי להשלים עם הדבר, אין לו ברירה. אומר החבר סלבוב, יש כל הניסיונות, כל ניסיון וניסיון מתוך 10 ניסיונות, הוא עבר בשמחה, הוא קיבל את זה ברצון, בטוב לבוב, הוא מצא את לבוב או אינמו לפונפו. אנחנו ממשיך כאן את ההמשך, האמת היא שחשבון 28 שם בחשב הנפש, זה גם כן העניינים איך להתמודד בקשיים של החיים. חג השם שהגענו עד כאן, השם יעזור הלאה, יהי רצוי מלפני שבשמיים, שהשם יתברך יחזק אותנו, ברוך השם שזכינו, כל כלל ישראל, כל המשתתפים, גם בהוצאות של הכסף, גם בתרומות, כל אחד יבורך מן השמיים, ואילו שמעבירים את הקו אחד לשני, אומרים עצה טובה לשכן, למשפחה, תקשיב לשיעור הזה, תקשיב לסיפור הזה, אחד, הוא רוצה גם, יהודים רוצים להיות שותפים לזיכוי הרבים, מה עושים? אומרים לאחד לשני, תקשיב, תשמע, תתחזק, אל תשען, יש במה להתחזק היום, יש ניסיונות, והשם ברא גם כן מול הניסיונות, גם במה להתחזק, הוא נתן כלים, אחד מהכלים זה הטלפונים, הטכנולוגיה היום קל מאוד, ונותנים הקשה בטלפון, מקשיבים, אילו שאין להם קליטה או שחסר להם דקות, אז ברוך השם כל השיעורים נכנסים גם כן בכל הלשון, ואפשר לקחת נגן, ניגשים לתחנה, ומעבירים את כל ה-200 השיעורים של שר הביטחון, ביידיש או בעברית, מעבירים ואפשר, ואז זה לא עולה שום דקות בנגן, ויש קליטה כל הזמן, או טכנולוגיה, ברוך השם, בסדר, אז אם יש עזרה מן השמיים, צריכים פשוט לנצל את זה, אז יהי רצוי מלפני אבני שבשמיים, שנזכה ונחיה ונראה, עומדים כבר בראש חודש עיר, אני השם רפאכו, שהשם מחזק אותנו, את כל כלל ישראל, בכל מקום שהם, כל אלו שיש להם כל מיני קשיים, על ידי אמונה אפשר לצאת מהקשיים, להתמודד נכון, ואז נקבל שכר. כתוב בחזל, אין ישראל נגאולים אלו מתוך אמונה, האמונה זה המשוכה, אז אם שומעים כזה בצורה טובה, שיש כבר כל כך הרבה יהודים שמתחזקים על ידי קו השגוכה פרוטיס, שזה נגד, מבחינת נגד הטבע, עם הידידים שמבינים בביזנס, מבינים בפרויקטים, אמרו 3 חודשים מקסימום, וכבר מעל 3 שנים חסד השם. נו, אז רואים שזה ממש מתנה מן השמיים, מאיס השם מאיס הזויס. אז בטח השם ישפיע עוד ועוד, והריקוי של לכם ברוכו עד בלידי, ברוכויס והצלוכויס, ישועיס ונחומויס, בוני, חיי, מזויני, רוויחי, וסייעת נשמיי, וכל החובות של כל המאזינים של הקו, התאפקו לזכויות, יויסף השם עליכם כוכם 1,000 פעמים זכויו איזרבויס, אשתו בגולו בזמן קורי ונעימה השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164-658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-3-6-9-6-7-6-6.